سلام، كان شمول كوهن من انبوكسينج مسبر 3. اليوم اجيوا لي اشتا خلطات של امبر كومبي من علي اكسبرس. המשלוח לקח כ-43 ימים ובואו נראה את החולצות. יש שתי דברים ששמתי לב בחולצות שהזמנתי מאלי אקספרס שלפיהם אפשר לראות שהם זיוף. דבר ראשון, פה עמידה בחולצה המקורית היא לא רשומה פה על תווית כזאת, היא פשוט רשומה פה. מבחינת הטיקט, הטיקט מגיע כמו טיקט מקורי והכל. עכשיו, או הדבר השני ששמתי לב, בואו נשניה נהפוך את החולצה. שופכים את החולצה בגלל שזה תפור, אז אפשר לראות פה שיש את הלבנים האלה, שככה זה לא תפור בחולצה המקורית. בחולצה המקורית יש פשוט רק את התפר של התמונה. הדבר הזה הוא פשוט לא נוח שלובשים את זה על הגוף. זהו. מבחינת האיכות של הבד, האיכות דומה למקורי, היא החוצה נוחה והכל, מבחוץ הכל נראה מקורי, רק מבפנים אפשר לראות את זה, ככה שזה לא משנה. אני אראה לכם הבדל בין המקורי לאמיתי. פה אתם רואים, זה המזויף, וזה תווית של חולצה מקורית. וגם בכיתוב, אתם רואים ככה, זה רק תפור בלי הלבן שמסביב שמציק בגוף. וזהו, זה הכל, תודה רבה לכם.